קומונת מגדל העמק השמינית מציגה שיר חשיפת קומונות. יובל שקד ניב, אלא כשצפת. יובל שקד ניב, אלא כשצפת. גלינג גלינג, מי זה שם? KMH9? אוקיי. סופש, לא סוגרים סופש. אנחנו כל הזמן יחד, אנחנו כל הזמן יחד, כולנו ביחד. לא, אני נמאס כבר מזה. קומונת מגדל 8, זאת קומונת מגדל 8, כן, לגרעין אחים אני לא עונה, כי אני עירי, יש לי אחלה תחבץ ואת התנועה. קומונת מגדל 8, זאת קומונת מגדל 8, כן, לגרעין אחים אני לא עונה, כי אני עירי, יש לי אחלה תחבץ ואת התנועה אני מחזיק. היי גרניירים, רוצים אוכל? תודה. אני השכנה שלכם, ז'אנה, זוכרים? כן, בטח. וואלה, בכל מקרה, שמעתי שאתם עושים פה דברים בעיר, מה אתם עושים? כן, עושים פה מיקודים. מה זה מיקודים? בוא ותבין. מגיעים לאורגוזין ובשאר נרשמים, מרשים, רק לפלורנס מתחנפים, תושים, יגאל אלון יש ילדים, אותנו תמיד מחבקים, תהיו בטוחים שלא אמורים. תיאבון. ואז הם גדלים וכזה, מגיעים לערת העמק, פוגשים את ניצה, ואנחנו עדיין שם? שלישי חמישי פעולות, מדריכים את כל השכבות, מורלים שרים, כולם צהובים, אחוזי הרשמה מרשימים. ואז נובמבר הגיע, ספרו לי תוסיף מפתיע. עדיין צריך סניף, עדיין צריך סניף. תראו איך עושים שנת שירות, מגדל 8, אוהב לעשות שנת שירות, מגדל 8. עכשיו מסיימים שנת שירות. אם אתה לא כאן איזו טעות. איזו טעות? בוודאות. אושר עד זה הג'ם שלי, שיעורי תורה אני מנשנשת וכיף לי. שים לי שיר, שיר קומונה, בנות שירות, מלאונים, מלווים, מדרגות, איך זה יכול להיות? אין לנו שחבג, אין גם רכז. ועכשיו הקומונה? לילה, הבטן כואבת, אוהבת לשבת עם אור מרחלת. אחד למעלה, אין לנו אף אחד חוץ ממנו. תודה סבתא. שקד הוא בעצם אלוהים, יש לו אף אחד הענקים. ואמא שלי, אמא תחבתי כלום שלא מסע תיק. הלבלבל לו בשברור. אתם גזרה שלי. המוטו של קשת זה כאן ועכשיו, לראות אותה בבוקר עם קפה זה מובן מאליו. יובל, תיתן לך מכה, בבוקר היא צריכה אלונקה. קומונת מגדל 8, זאת קומונת מגדל 8, כן, לגרעין אחים אני לא עונה, כי אני עירי, יש לי אחלה תחבץ ואת התנועה. קומונת מגדל 8, זאת קומונת מגדל 8, כן, לגרעין אחים אני לא עונה, כי אני עירי, יש לי אחלה תחבץ ואת התנועה אני מחזיק. זאת מגדל העמק, זאת מגדל העמק, זאת מגדל העמק, זאת מגדל העמק. אתם בלעי נרע, תצליחו בחיים, אתם ילדים הכי טובים בעולם.